אהובים, בעולם המטורף הזה, לעתים קרובות אנחנו מוצאים את עצמנו רודפים אחרי משהו בנחישות ללא פשרות. אנחנו קוראים לזה raison d'être, הסיבה לקיום שלנו. אבל לפעמים, אהובים שלי, אנחנו טועים בדרך, כי הווי שלנו איכשהו מביא אותנו ליד אחר מזה קיווינו לו, ומוצאים את עצמנו בארץ האובססיה הבוגדנית. אז איך אפשר שלא להתבלבל בין אובססיה לבין מטרה ממקום של ייעוד ושל אהבה? דמיינו את זה. אתם במסע להקים קהילת ריינבו מתחדשת במקדוניה. אתם תופסים טרמפים, מבלים לילות ללא שינה, מזניחים מקלחות ולובשים את אותם התחתונים במשך שבועות. כן, אהובים שלי, אתם ממש אובססיביים לשנות את העולם, שאתם לא זוכרים בכלל מי אתם. המטרה שלכם הפכה לאובססיה, לקיבוע, שלא עושה לכם טוב. אבל אל תפחדו. יש לי פתרון בשבילכם. זה נקרא המטרה או מטר, 3000. זה מכשיר מהפכני המודד את רמת המטרה שלכם לעומת אובססיה. אם זה מתחיל לצפצף כמו איזאפ רייט, מזהיר אתכם מפני אובססיה הממשמשת ובא, אז הגיע הזמן ללחוץ על הבלמים ולחשב מסלול מחדש. תזכרו אהובים, המטרה היא כמו מעדן טירמיסו משובח, בשבילנו להתענג וליהנות ממנו. האובססיה לעומת זאת היא כמו לאכול גיגית שלמה של טירמיסו בישיבה אחת. הבנתם? זה אולי נראה מפתה בהתחלה, אבל זה משאיר אותנו מלאים בחרטות ובחילה נוראית. אז בואו נעשה את ההשתדלות לחיות חיים מאוזנים, שבהם המטרה מתדלקת את התשוקה, והאובססיה שלנו היא בסך הכל טרמפיסט במושב האחורי. בואו נמצא שמחה בעיסוקנו ונזכור תמיד לראות את התמונה הגדולה יותר. ואם אי פעם תמצאו את עצמכם אובססיביים, אז תזכרו, ניתן לרכוש כבר עכשיו במחיר מבצע מיוחד לחג מטרה ומטר 3000 בבלעדיות ובאחריות לחיים. אז תלחצו על הלינק למטה להזמנה. עכשיו. תודה.